היי חברים, מה המצב? כאן יוגב מרקנטי, וזה שוב האימונים שאני עושה בבית בזמן הקורונה. היום אני עושה את האימון הראשון שלי השבוע. זה השבוע השלישי שאני עושה את התוכנית הזאת. היום ה-12 לרביעי. אז ככה, כמו שאתם רואים פה זה האימון. אני עושה 10 חזרות של שכיבות צמיחה משקל גוף, ישר 10 חזרות. של לחיצת חזה עם משקוליות יד בזווית ישרה עם 16 קילו, 3 סטים. אחרי זה אני עושה פליי כנגד גומיות למטה בחזה העליון עם לחיצת חזה בשיפוע עם 16 קילו, 4 סטים. כמו שהצגתי בסרטון הקודם, עשיתי את זה עם גומיות אדומות, פה אני אעשה את זה עם גומיות ירוקות היום. ולגבי הגב, מה שאני עושה, גם כן פול אובר, גם כן עם גומיות די ירוקות אני אעשה. עד עכשיו עשיתי עם אדומות. ו-32.5 העליתי מהאימון של שבוע שעבר. שתי האימונים של שבוע שעבר, כמו שאתם רואים פה וגם למטה. בנוסף גם אני עושה פול אובר, פה זה פול אובר רחב, פה זה פול אובר צמוד. בנט אובר רחב, בנט אובר צמוד. כמו שאתם רואים גם העליתי את הסטים משבוע שעבר, גם פה רואים את זה וגם פה רואים את זה. אוקיי, אז גם הווליום עלה וגם המשקלים קצת עלו. אם אני מרגיש שזה אפשרי אז סבבה. המטרה היא לפחות לעלות בסט הראשון והשני, ואולי אם השלישי ירד המשקל אז אין בעיה עם זה, זה לא לחוץ. יאללה חברים, בואו נתחיל. אוקיי, אז אני עושה 5 דקות סימון קפיצה בחבל. היום יום ראשון, שעה 8 בערב. רואים ככה בית פעיל בשעות האלה, הילדים כולם באטרף, מקלחות, עניינים, אני עושה אימון. הנה פה הבת שעזרת לי לעשות כפיפות בטן. זה לא שאני באמת צריך את העזרה, זה ככה בשביל להעסיק אותם, הם מאוד מאוד אוהבים לשתף פעולה באימונים שלי, מנהלים מאוד עניין מהצד שלהם, וזה כיף, אווירה טובה. שוב אני תמיד ממליץ על זה, תשתתפו איתם, תעשו איתם, הם מאוד נהנים מזה. מרגישה שהיא מאמנת אותי, תענוג הקיצר. רואים גם שומרים על הילדים הקטנים, שם קלחת את הילדה השנייה שלנו. אוקיי, פה אני עושה הרמת רגליים. המטרה להדביק את הגב תחתון לרצפה ולעשות כפיפות צידיות של המותן. תנסו את התרגיל הזה, אתם תרגישו ממש את הצדדים בחלק התחתון שקרוב לאגן. מאוד מומלץ התרגיל הזה. פה אני עושה סופר סט של שכיבות צמיחה כמה שיותר נמוך, ולבצע מתיחה כמה שיותר גדולה על החזה ורחב. סופר סט עם לחיצת חזה, משקוליות יד ושכיבה. בטוטל זה 20 חזרות. אני מרגיש את החזה יופי יופי עם הסופר סט הזה, להבדיל עם האימון שהייתי עושה בסטודיו, שזה היה דרופ סט של 5-5. אין מה להשוות, יש לזה אפקט. אני מאוד אוהב להרגיש את השריר, אני מכור לתחושה הזאת. דבר נוסף, שמתי לב בסרטון הקודם שצילמתי את אימון החזה שלי, זה שאני לא מיישר את יד ימין בזמן הלחיצות חזה, וחשבתי לעצמי אולי זאת הבעיה שאני לא כל כך מרגיש את צד ימין שלי. אז החלטתי לתת דגש על הנושא הזה, לשים את הפוקוס בעניין הזה, וכן באמת החלטתי להרגיש את צד ימין קצת יותר טוב. שמתי לב שממש יש לי קושי בליישר את היד, אפילו גם קצת לדחוף את השכמה מעלה כשאני מסיים את הלחיצה.
לסיים את פעולת הדחיפה. אני לאט לא תכניס פוקוס לנושא הזה בזמן האימונים שלי. פה אני עושה חזה עליון. בסרטון הקודם הייתי על גומי אדומה, שתי גומיות אדומות, עכשיו שתי גומיות ירוקות. 10 חזרות. אתם רואים הילדים משורממים טילים. הקורונה הזאת נמתימה לכולם את המוח. בואו נעשה 10 חזרות של לחיצת חזה עליון. שימו לב שהיד שמאל עולה יותר גבוה מיד ימין. וזה אני שמתי לב שפשוט אני עם יד שמאל מבצע תנועת דחיפה עד הסוף. ויד ימין פחות. אני אשים דגש על זה, ואני מאמין שאני אראה שיפור יותר טוב על הצד הימני שלי. כמו שאתם כבר שמעתם בפעם או פעמיים. זה משהו שמאוד מעסיק אותי, אסימטריה. פה אני מבצע פול אובר רחב מחוץ לרגליים עם גומיות ירוקות, קודמות היו גומיות אדומות, ואחרי זה אני מבצע חתירה פנט אובר רחב מוט לא לכיוון החזה, לא אמצע החזה כמו שזה בדרך כלל, משהו בערך מתחת לעצם החזה, תחת הסטרנום, לא ממש לבטן אבל באמצע כזה שרפת, אני מרגיש את הגב שם הפיצוצים. הסט הראשון, ועכשיו אני מראה פול אובר צמוד, המשיכה היא בין הרגליים, ואחרי זה אני מבצע בנט אובר, אחיזה, לוחז כתפיים, וזה יהיה האימון שלי. כמו כן אתם רואים צילמתי רק סט אחד כדי שהאימון יהיה במהירות הרגילה שלו ובלי לשים חצי מהאימון במהירות גבוהה, אין טעם, אפילו לא נעים לראות את זה. אז החלטתי ככה לצלם, את כל האימון במלואו. פה אני כבר גמור, עושה את האחרון בקומבינציה הזאת, וזהו, סיימתי את האימון, כמה מילים אחרונות, ותודה רבה חברים. זהו חברים, ככה המסקנות בקטנה לגבי האימון של היום. בכללי קשה להתאמן בבית, אבל אני מנסה להתמיד כמה שאפשר. העליתי את העבודה עם הגומיות, את ההתנגדות, והעליתי גם את המשקלים בבנט אובר. בכללי אני מרוצה, עשיתי הרי שקילה ושיתפתי את זה בתפריט שהכנתי לעצמי, הייתי 71 קילו עם 23% שומן על פי המכשיר שאני מודד שיש לי פה בבית, והתפריט ששיניתי כמובן הורדתי בקלוריות בעקבות זה. היום אני שוקל עדיין 70.9 עם 21.3% שומן. אני די מרוצה. על פניו זה נראה שעל מה שאני עושה זה סבבה. נמשיך ונעדכן אתכם בהתקדמות. יאללה חברים, תודה שצפיתם, ביי.